ב-1925 מפרסם ההוגה הספרדי חוסה אורטגה יגסט את חיברו המפורסם הדה-הומניזציה של האומנות. הטקסט מזהה ומטפח את הנטייה של האומנות המודרנית החדשה הלא ייצוגית ובניסוחו artistic art להפשטה ולתחיית הייצוג הריאליסטי שסובל מעודף של מה שהוא מכנה תוכן אנושי, human content. כותב אורטגה יגסט, עבור האומן המודרני, הנאה האסתטית נובעת מהתגברות על הנושא האנושי. והוא מוסיף, הרגישות החדשה של האומן המודרני נשלטת על ידי סלידה מהיסוד האנושי באומנות. לדידו של אורטגה יגסט, האיכות הבלתי מתפשרת והמשותפת לכלל הסגנונות האומנותיים המודרניסטיים, וב-1925 העכשוויים, היא הדה-הומניזציה של האומנות, שהיא התכונה החיונית של הרגישות האסתטית החדשה ושל האומנות הטובה באמת. ובנוסף, פרט לא שולי כלל, מצא לפוליטיקה אסתטית חברתית חדשה שתכליתה אוטופית, קרי, שינוי דמותה של החברה. על רקע דברים אלה מתבקש לשאול. כיצד הדרישה הבלתי מתפשרת לדה-הומניזציה של האומנות שמציב אורטגה יגסט, יכולה להתממש במקרה של אומניות המופע, ה-performing arts, שהרי ייחודן של אומניות אלה בנוכחותו החיה של המבצע, היותו של הסימן מוטבע, מגולם וממומש בגוף הפנומנלי. עד כמה שהדבר נדמה לנו טבעי ומובן מאליו, חיותו ואנושיותו של גוף המבצע אתגרו אסתטיקנים, מבקרים ויוצרים של אומנות מופעית לאורך המאה ה-20. אני טוען כי מאז שלהי המאה ה-19, אומנויות הביצוע במובן של ה-Live Arts משמשות מעין סיסמוגרף הדין המשקף את הדינמיקה במערכת היחסים בין האדם למכונה, וחושף את התקוות והפחדים של החברה המודרנית ביחס לעידן הטכנולוגי ואפשרויותיו הפוסט-אבולוציוניות. הרצאה זו מבקשת להבחן ולנתח מספר עמדות ביחס לגוף המבצע לאורך תקופה זו, כשנקודת המוצא לדיון, איתה גם פתחתי, היא העמדה המודרניסטית, הקוראת להתגברות על הגוף, אבסטרקציה, מכניזציה, דה-הומניזציה של המבצע. באותה שנה בה מתפרסם מאמרו של אורטגה יגסט, 1925, כותב המבקר הרוסי-צרפתי אנדרי לוינסון במאמרו, רוחו של המחול הקלאסי. כשהרקדנית מתרוממת על גאונותיה, היא משחררת את עצמה מדרישות חיי השגרה ונכנסת לארץ קסומה, כדי שתוכל לאבד את עצמה כך באידיאל, כדי לחנך את הגוף לפעולה אידיאלית, זו כדי לעשות ילד חינני לרקדן יש להתחיל בביטול אופיו האנושי, de-humanizing him, או מוטב בהתגברות על הרגלי השגרה שלו. הרקדן המיומן הוא יצור מלאכותי, מכשיר של דיוק, הנאלץ לעבור תרגול מפרך, כדי שלא ייפול חזרה למצבו המקורי, האנושי, הפשוט. כך הופכת המטרה הנעלה של מאמציו הטכניים לתופעה האסתטית. תוכלו לשאול, האם בכוונתי לומר שהרקדן הוא מכונה? ודאי, ודאי. מכונה לייצור יופי. אם אפשר איכשהו לדמיין מכונה שהיא עצמה חיה ונושמת, כזו שנכנה ברגשות הדקים ביותר שבנמצא. המאמר מציע ברוח הזמן והתקופה פרשנות מודרניסטית לפרקטיקה של הבלט הקלאסי. לוינסון, שהתבלט בכתיבתו על המחול, במיוחד הקלאסי, התחבט עם יצירת שפה תיאורטית ביקורתית שתתמודד עם הגוף, ובמיוחד עם הגוף הנע. להדגמת הקושי בו הוא נתקל כמבקר מחול, הוא מתאר מהנדס מודרני שעל מנת ללמוד את המכניזם של בורג מסתובב, יפסיק ראשית את פעולת המנוע ויפרקו על מנת ללמוד את מרכיביו הנבדלים, הסטטיים. הביקורת של לוינסון משעבדת את הרגישות האינדיבידואלית, האופנית לגישה הרומנטית, האקספרסיבית, המגולמת בגוף הפרטיקולרי למטרה אסתטית. הוא מנשל את גוף הרקדן מהווייתו הפנומנלית, הוויית הגוף בעולם, the bodily being the world, ומדמה אותו למכונה, אשר מתגברת על ומעקרת את אנושיותו של המבצע, אבל גם את זו של הצופה, החווה ומשתוקק. זאת, במטרה ליצור יופי מושלם, ועמדה דיסאינטרסנטית ביחס לאובייקט, גוף. הפנטזיה המודרנית של המכונה, כמו זו שמייצג לוינסון בדבריו, הלכה קסם הלא מעט תיאורטיקנים, מודרניסטיים של התיאטרון, שנדרשו לשאלת מהותו של המבצע כמרכיב מהותי ביצירה הבימתית החיה. אישיותו, ועל אחת כמה וכמה גופו של השחקן, נתפסו בתור מגבלה המחתימה את הפואטיקה האבסטרקטית של האמנות הטובה, ומחבלת באפשרות של התנסות אסתטית אובייקטיבית וטהורה ביפה. הגוף הפנומנלי נתפס כשח לסדר או קטגוריה של הממשות, של היומיומי, של החיים הספונטניים או העולם האנושי, כפי שמנסח זאת, אורטגה יגסט. ולכן זר לספירה המרוחקת, האוטונומית, ההרמונית והמושלמת במתקיים האובייקט האומנותי. המשורר
כותב אורטגה יגסט, מתחיל היכן שבין האנוש מסתיים. היטיב לנסח גישה זאת המשורר והמחזה הסימבוליסטי מוריס מטרלינג במאמרו מנו פרופו לתיאטרה, שיחה קטנה, התיאטרון. הוא כותב, הבמה היא המקום שאליו מגיעות יצירות מופת כדי למות, מכיוון שהביצוע של יצירות מופת באמצעות מרכיבים אנושיים ומקריים זו סתירה. כל יצירות המופת אינן סימבולים, וסימבולים לא יכולים לשאת את נוכחותו של האדם. ידידו של מטרלינג, הפעולות שמבצע השחקן על הבמה, קרובות מדי לפעולות במציאות היומיומית, ועל כן כוחה המסתורי של השירה לא שורד. על מנת להציל את התיאטרון מגורלו הפטלי, קרי אנושיותו המוטבעת בגוף השחקן, מטרלינג לא רואה מוצא אחר פת לזה עליו ומצהיר כך, עלינו לנשל את בן האנוש מהבמה. האם יוחלף בצל, בבואה, הטלה של צורות סימבוליות? אינני יודע, ברם, נראה לי שנישולו של בן האנוש הוא חיוני. ואומנם האסתטיקה של התיאטרון הסימבוליסטי אליו מכוון מטרלינג במאמרו, וכפי שעולה מהדוגמה הידועה של הצגת המחזה הנערה עם היד הקטועה, שם קצת מורבידי, אבל לפייר קיאר, שעלה ב-1891 על במת התיאטר דארט של פול פור, לא רק הפתעה על גוף השחקן, כן, אני מדבר על העלאת מחזה בתיאטרון סימבוליסטי, לא רק הפתעה על גוף השחקן סטטיות וצמצמה את נוכחותו לכל, אלא גם הלצה אותו לבקוע חסר גוף, disembodied, ומנותק, disembedded, מאחורי מסך שקוף למחצה שחצץ בין הבמה לאולם. כל זאת בשאיפה להעניק לשחקן, בשר ודם, איכויות אבסטרקטיות, ממוכנות, כמו אלה שמייחס לוינסון לרקדן האידיאלי. העמדה המודרניסטית שחרתה על דגלה את המוטו של לאר פור לאר, ותבעה את האוטונומיות של היצירה האומנותית, את אי-תלותה במציאות האמפירית, התקשתה להתמודד עם הגוף המטריאלי, הפרטיקולרי של המבצע, שהיווה מקור מושא לתשוקה ולכן מכשול להתנסות הטרנסנדנטית ביפה. ההנחה המודרניסטית הייתה שהיצירה האומנותית, כמודל אוטופי, מעניקה תחושה שצרכים ממשיים, שלא באים על סיפוקם בעולם הממשי, יכולים להיות מסופקים בעולם לא ממשי. גישה זו נענית לתזה השופנהאוורית, בדבר טיולו של הרצון להתבוננות אסתטית טהורה באובייקט אסתטי, המתגברת על ולמעשה שוללת את הרצון הקשור כמובן בגוף. גוף רצון, body will. כפי שניתן להתרשם מדבריו של מטרלינג, היוצר המודרניסטי הבין את הזיקה הבלתי נמנעת, אך הבעייתית לתפיסתו, בין המטריאליות של הגוף המבצע, הוכחותו החיה, הפלסטית, הריתמית, הווקלית, לפונקציה המסמנת שלו, הסמיוטיסיטי. פרט לכך שלא ניתן להפריד בין השניים, למטריאליות של הגוף איכות עודפת שטורפת את תפקודו הסימבולי המסמן. איכות עודפת ומאמת זו שניתן לחנותה סמיוטית בעקבות ג'וליה קריסטבה, משחררת תשוקות שבאופן בלתי נמנע נוכחות במפגש החי בין שני body subjects או body wills. חוקרת הפרפורמנס ואומנות הגוף אמליה ג'ונס מציינת כחוויית האובייקט האומנותי המגולמת בגוף מודחקת בכתיבה המודרנית על אומנות, והדיסאינטרסנטיות של השיפוט האסתטי מציבה סובייקט ארטילאי, בלתי מגולם, disembodied subject. הדבר בולט במיוחד בכתיבה אסתטית לתיאטרון ואומנויות חיות אחרות שמפגישות בין גופים חשים תופסים, בין צופה למבצע. כפי שעולה מדבריהם של לוינסון ומטרלינג, התיאטרון המודרניסטי בוחר לנעול או להסיט את מסלולי התשוקה האנושיים ולהדחית את, להדחית את הגוף על ידי דמטריאליזציה, דהומניזציה ומקניזציה של גוף השחקן. ניתן להצביע על שני פתרונות מרכזיים שמציע ולעיתים גם מיישם התיאטרון המודרניסטי להתגברות על הגוף והתשוקה. ראשית, האופציה של החלפת האדם במכונה, שמותחת חוט אידי בין פון קלייסט על תיאטרון המריונטות, לרעיונותיו של מטרלינג, לאובר מריונט של אדוארד גורדון קרייג, לבלי פלסטיצי של פורטונטו דה פרו פוטוריסטי, יצירת מחול שברקדנים הוחלפו בבובות, לאוסקר שלמר, איש הבאהאוס שכותב, האם לא ייתכן שהרקדנים יהיו בובות אמיתיות, מונעות באמצעות חוטים, או מוטב מונעות באופן עצמאי באמצעות מנגנון מדויק, כמעט חופשי מהתערבות אנושית, מקסימום מכוונות באמצעות שלט רחוק? הפתרון השני שמייצר התיאטרון המודרניסטי, אמנם לא מחליף שחקן במכונה, אבל מציע מטמורפוזה של גוף השחקן לאובייקט בימתי דמוי מכונה, כאשר המכונה משמשת כאן מודל של מנגנון אפקטיבי, מושלם, המגלם ערכים מודרניסטיים של דיוק, יעילות, תכליתיות והרמוניה. בהקשר זה אפשר לציין את הביומכניקה של במאי הרוסי, מאיר הול, כמו גם את התיאטרון מחול של יוצרים פוטוריסטים או של אומני הבאוהאוס, שהעלימו את המבצעים בתוך תחפושות גוף מתכתיות ותנועות ממוכנות.
כמו למשל המקינה הטיפוגרפיקה של ג'יאקומו בלה, או הבלט הטריאדי המרהיב ביופיו של אוסקר שלמר. מלחמת העולם השנייה בזוועותיה טרפו את הקלפים המודרניסטיים וחוללו תגובת נגד שקראה לחזרה פולחנית, חגיגית, אירוטית אל הגוף, ריאקציה לאבסטרקציה הדהומנית של המודרניזם. המבצע המגולם בגוף נוכח ופועל כמקור של חוויה, ידיעה ויצירה אחרות. תגובה זו לא נולדה יש מאין, כי אם ינקה השראה מאלטרנטיבה לדהומניזציה המודרניסטית, שנולדה בלב ועל רקע המודרניזם הסימבוליסטי עצמו והתגלמה פרדיגמטית במלך אובו, אובורווה, גיבור מחזהו של אלפרד ז'רי. אובו המחרטט את דרכו על הבמה של התיאטר דלוברה הסימבוליסטי בשנת 1896, אותו תיאטרון שגם העלה מחזות של מטרלינג, הוא לא פחות מאשר חגיגה חתרנית, ילדותית, קרניבליסטית של גוף רצון פנומנלי, של הוויית הגוף בעולם. ובו הופך את גופניותו הגרוטסקית לערך, כוח מרדני, אנרכי, המערער על סדרים ונורמות, ומציע אופציה אוטופית של שינוי תודעתי וחברתי, לא על ידי התגברות אל הגוף או נישולו, כי מפגנתו המופרזת. זוהי הצעה לגאולה רדיקלית של כניעה ליצר וסיפוק צרכים אנושיים, גאולה דרך חביבים, שופנאוריזם מהופך. גופניותו של אובו היא ליבו של תיאטרון אכזריות, אותו אידיאל תיאטרוני שמפתח אנטונין ארטו בשנות ה-30 של המאה ה-20, אשר מסמן את הגוף ואת הנוכחות הגופנית כלוגוס של תיאטרון חדש, פולחני, מרפא, שמבקש להביא מזור וגאולה לחברה חולה. לרהומניזציה נוספה גם מוטיבציה אקזיסטנציאלית. פול שימל, שרואה בצייר האמריקאי ג'קסון פולוק את חלוץ אמנות הפעולה והפרפורמנס, קושר את צמיחתן של אומניות פעולה וגוף אל חוויית האובדן ותחושת הרעיות שחוללו מלחמת העולם השנייה, השואה והפצצה האטומית. אומן הפעולה נוכח במו גופו באקט היצירה המתהווה, שואף להנכחה אקזיסטנציאלית של פעולת היצירה בשל עצמו, ברוח אני פועל כאן ועכשיו, משמע אני קיים. הרעיון המודרניסטי הקנטיאני בדבר האוטונומיה של האומנות פשט את הרגל, לפחות באופן חלקי. אומנים רבים בשנות ה-60 וה-70, אומני התיאטרון הרדיקלי, ההפנינג, המחול החדש, הפרפורמנס ארט, ביקשו לאחד בין החיים לאומנות באמצעות הנכחתו של הגוף הפנומנלי, החוגג את שוקותיו ומציב אלטרנטיבה פוליטית לממסד ולמשטר דיכוי של האסתטיזציה המודרניסטית, שהאמינה בגאולה אסתטית דרך התגברות על הגוף וביטויה באנושים. אומנים ובעיקר אומניות פרפורמנס התייצבו בחזית המגמה החדשה הזו, שהם יתבעו מחדש את הבעלות על גופם, על זהותם ואנושיותם, כשהם מזגו בין אומנות לגוף לפוליטיקת מגדר. אלא שהקרנבל הגופני שאפיין את אומניות המופע בשנות ה-60 וראשית ה-70, מגיע אל קיצו והשליית החופש מתחלפת בהתפכחות המלווה בכאבי גוף עצמי. בשנות ה-80 ניתן להבחין במגמה חדשה, פוסט-סטרוקטורליסטית של חזרה אל הגוף והצגתו במופע, כאשר את מקומו של הגוף האקזיסטנציאלי שמהווה מקור אותנטי וצרוף ליצירה, תיקון חברתי והתחדשות רוחנית, תופס הגוף הפגיע והמפוקח שמודע לחולשותיו ולמגבלותיו. הגוף המודר, הבזוי, החולה, העמוקה, הכבוש, המפורק, חושף את פעולתם של מנגנוני משטור וייצוג, אשר מפקחים באמצעותו על הבנייתו האידיאולוגית של הסובייקט. הפרפורמנס של שנות ה-80 מתאפיין במה שהייתי מגדיר ככניסה אל שלב של דקדנס גופני, שלועד לאופציית השחרור ונשאב לתוך מערכת יחסים חסרת תקווה של הרס ואלימות גופניים. אפשר להזכיר בהקשר זה את יצירות התיאטרון מחול של פיאר באוש, עבודותיו של היוצר הבלגי יאן פאבר, התיאטרון הפיזי של קבוצת המחול DV8, יצירותיה של אמנית הפרפורמנס קארן פינלי, וגם מחזותיה של סארה קיין, הבריטית. האידאה הומניסטית הקרטיזיאנית של מהות אנושית אפריורית של סובייקט רציונלי ומוסרי בעל מרכז יציב ואחדותי, שמענו על כך מזעתו של חמי, שניתן לייחס לו תודעה עקבית, רצון וכוונה, מצטיירת כמיתוס הומניסטי שהופנם בפילוסופיה ובפרקטיקה של התרבות המערבית כמודל על. הסובייקט הקרטיזיאני מתפזר בין אינסוף היספיותיו של האינטרטקסט, משמעותיו ונבדלות תחויות של הסימן, רשתות צמתים ויחסים של כוח חברתי, מנגלונים גלויים וסמויים של שיח, שלל הצירופים הפרגמטיים של משחקי הלשון המרכיבים את מרקם היחסים החברתיים, כמו גם קומבינציות החיבור המגוונות של מכונת התשוקה, שתופסת את מקומו של אגו, הנוטש את המרכז. כשמנגנוני הייצוג, הסימן, השפה, הטקסט, האידיאולוגיה מתפרקים, מתפרק איתם גם הסובייקט.
הוא מאבד את נקודת האחיזה, את נקודות האחיזה שמחברות אותו למהות אחת מכוננת, מטאפיזית, אידיאולוגית, פסיכולוגית, לשונית. פוסט-הומניזם. על רקע מפנה אנטי-הומניסטי דיסטופי זה של המחשבה הפוסט-סטרוקטורליסטית, נולדות הצעות חדשות שמחפשות נתיבי חילוץ מן האין מוצא הדקדנטי. אלה חוזרות ומעדכנות את האופציה האוטופית שנזנחה. אבל לא במחיר של שיבה אל המיתוס הקרטיזיאני, אחת מהן היא זו המייסד במופע את חזון הסייבור, ושנציגה הבולט הוא האומן האוסטרלי סטלר, אשר ממפה בעבודותיו בשיתוף פעולה עם מדענים, מומחי רובוטיקה וקיברנטיקה, אסטרטגיות טכנו-אוטופיות, פוסט-אבולוציונות ופוסט-אנתרופוצנטריות של הגוף. הגוף הביולוגי המיושן, אובסוליט, שהוטש, נחלש והזדקן לאורך המהפכות והמלחמות שהסירו את המאה ה-20, ואיימו על עתידו של המפעל המודרני-הומניסטי, הוחלף בטכנוגוף הסייבורגי הניסה קדימה אל עתיד חדש, על גלי הקדמה וההתחדשות הטכנולוגית. אלא שהפעם המכונה איננה אידיאל של התגברות על הגוף והפיכתו למכונה של יופי או החלפתו כליל, כי אם פרטנר לא אנושי, לממשק עם האנושי. הרחבה של יכולות אנושיות מוגבלות, פוטנציאל של המצאה עצמית בסביבה טכנולוגית מתקדמת, אופציה יצירתית לסובייקטיביות חדשה. את הגישה שהפינה את המופע המודרניסטי שהעדיף את האסתטי, הפואטי, האבסטרקטי על פני היומיומי, ולכן ביקר את המכונה נטולת הגחמות על פני גופו של המבצע, מחליפה גישה דיאלוגית שמאירה ממשקים אפשריים, חדשניים, בין גוף למכונה. פרנק ביוקה מכנה זו Progressive Embodiment. הפוסט-הומניזם של סטלר כולו הדה-הומניזם של מטרלין, וגם לא האנטי-הומניזם הפוסט-סטרוקטורליסטי על גילוייו הנואשים הדקדנטיים. זהו פוסט-הומניזם שמחליף את מודל האחד, הדומה, הרציף, בעל המרכז היציב, האנתרופוצנטרי, הפלוצנטרי, האגוצנטרי, כמו גם את מחיקתו המוחלטת, במודל של ריבוי, היעשות ודינמיות. כותבת הפילוסופית רוזי בריידוטי, התובנות של הדורות הפוסט-הומניסטים מתפתחות כעת בכיוון של פוסט-אנתרופוצנטריזם. התפתחויות ספקטקולריות במיוחד בתחום של מדעי המוח, לימודי כדור הארץ ומערכות אקולוגיות, ביוגנומיקה כמו גם טכנולוגיות מידע דיגיטליות, שינו את הבנתנו בנוגע למה נחשב בתור יחידת ההתייחסות הבסיסית של בן אנוש. בשנת 1980 החל סטלרק לעבוד עם זרוע רובוטית שלישית שפותחה ויוצרה ביפן. זרוע זו הוצמדה על ידו הימנית והופעלה באמצעות סיגנלים חשמליים שעוברו משרי הבטן והרגל. סטלר, קומן טוטלי שהתנסה במבצעים פרפורמטיביים רדיקליים, כגון תליות באמצעות קרסים שהוחדרו לאורו, או החדרת גוף ביסולי זעיר, מאיר ומשמיע סאונד לתוך קיבתו, שאף בתחילה לשימוש חצי קבוע בזרוע, והיא תוכננה והוצבה למטרה זו, אבל עד מהרה התברר הדבר כלא מעשי, והיא שומשה במסגרות מופעיות קרוב ל-20 שנה. בשנת 2007 הושתלה לזרוע של סטלר אוזן שפותחה מתאי סחוס בתנאים מלאכותיים. תוכניתו המקורית הייתה להשתיל אוזן דומה, סמוך לאחת מאוזניו. האוזן שהושתלה לזרוע אמנם לא מתפקדת כאוזן, אבל תוכניתו של סטלר כי להשתיל בתוכה מיקרופונים זעירים, כך שהיא תוכל לתפקד לא כאיבר שמיעה, אלא דווקא כאיבר השמעה. גופו של סטלר משמש בו זמנית כמעבדה, בה נערכים ניסויים ובמה עליה הם מוצגים לבחינת התאמתו של הגוף לעידן הפוסט-אבולוציוני, שבו לתפיסה המקובלת של עצמי גוף שלם ואחדותי, אחדותי, אין עוד תוקף. הפרוטזה, דוגמת הזרוע הרובוטית השלישית, מערכת השלד החיצונית, האקסוסקלטון, או האוזן השלישית, אינה נסימן לחסר או פגם גופני, אלא כאים ליתר. חיבור טכנולוגי, טוען סטלרק, לא משמש עוד רק לתיקון או החלפת איבר בגוף, אלא דווקא כדי להרחיבו בדרכים חלופיות. דונה הרווי צפתה אפשרות זו כבר באמצע שנות ה-80 ושוב בראשית שנות ה-90 עם מניפסט הסייבורג הקנוני שלה. מיתוס הסייבורג שאני מבהירה הרווי עוסק בהפרת גבולות, מזוגים רבי עוצמה, אפשרויות מסוכנות שאנשים פרוגרסיביים יכולים לחקור כהיבט אחד של עבודה פוליטית נחוצה. מיתוס הסייבורג של הרווי הוא סיפור הבריאה של הנאו-מטריאליזם, חזון העצמות היבשות של הסובייקט הנוודי. האלטרנטיבה שהציגה הרווי לאסנציאליזם הביולוגי תרבותי בו היה שבוי הפמיניזם, קרם אור וגידים וחוטים ובוכנות ושלדי אלומיניום ותרביות רקמה בעבודותיו של סטלר. לקראת סיום, כדאי לציין כי פרט ליוצרי פרפורמנס היברידי טכנו-גופני כמו סטלר, אורלן, ומרסלי אנטוניה זרובקה, שמתמקנים בחזית המעבדה האומנותית ומקדישים את גוף עצמם למדע ולאומנות גם יחד,
ישנם יוצרים שעושים שימוש באישיות ממוכנות, רובוטיות ואנדרואידיות בדרמטורגיה הבימתית שלהם. בהקשר זה אפשר להזכיר את יצירת התיאטרון המוזיקלי Age and Incident של האומן הבלגי קריס ורדור, ששילבה בין מבצעים ברובוטים, או ההצגה בת המערכה האחת, סיונרה, שאלה אורי זהירתה ובמככבת לצד השחקני גם אנדרואיד מזן ג'מינויד F. זאת שמביטה עליה. פרי פיתוחו של הירושי שיגור. דרמטורגיות פוסט-הומניסטיות אלה לא רק מעוררות שאלות ביחס לתרבות שבה בני אנוש וישויות ממוכנות חולקים מציאות יומיומית משותפת, אלא גם מאתגרות את מהותו החיה, לייב, של הפרפורמנס כאירוח חי, של ידידו של חוקר כמו ז'אן מרי פרדיה, הוא ביסודו אירוע ביולוגי שמפגיש בין שני אורגניזמים חיים. לסיום, כתבת בריידוטי, העתיד כיום הוא כבר לא השלכתו העצמית של הסובייקט, של הסובייקט המודרניסטי המעצבו בדמותו, וגם לא האגמומיות חסרת התוחלת של הסובייקט הפוסט-מודרני. זוהי פעולה צנועה של אמונה באפשרות של כושר עמידה, שנותנת כבוד למחויבות שלנו לדורות שיבואו. עתידים וירטואליים צומחים מתוך הווים בני קיימה, ולהפך נראה לי שניתן לראות רמזים לכך גם בתערוכה למעלה. הפרויקטים הניסיוניים, אומנותיים, בהם החל סלר כבר במהלך שנות ה-80, מאוחר יותר גם אורלן ומרסלו אנטונס רוקה ואחרים, הפכו זה מכבר למציאות. היצירה הטכנו-אוטופית של סלר, כמו גם אומנות הבשר של אורלן והדרמטורגיות של יוצרים כמו ורדום והירטה, מלמדות אותנו כאבולוציה של המטריצה הגנטית ורציפות המינים, מאותגרות כיום על ידי אפשרויות ביוכימיות וקיברנטיות חדשניות, המרחיבות את טווח ההשתנות המטריאלית של הגוף האנושי. זהו נאו-מטריאליזם רדיקלי המחולל את הפוטנציאל לנוודות פוסט-הומנית יצירתית של סובייקטים פרפורמטיביים היברידיים. תודה לכם.